שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קשקול מלאבי טורקי. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 4 כוסות חלב, 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, כוס סוכר, כוס וחצי אגוזים טחונים או כוס וחצי שקדים טחונים, 3 כפות גדושות קורנפלור, חלמון 1, 3 כפות קוקוס, לא חובה, כפית תמצית שקדים או כפית תמצית וניל או 3 טיפות מי ורדים. לקישוט כוס אגוזים טחונים או כוס שקדים טחונים וחצי כפית קינמון. אופן ההכנה: אני שמה בסיר את החלב, שמנת מתוקה, סוכר, שקדים, קורנפלור, חלמון וקוקוס, ומערבבת. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים. אני שמה את הסיר על הגז על אש בינונית ומערבבת כל הזמן. אני מערבבת כ8 דקות ומביאה לרתיחה. זאת התערובת עם האגוזים וזאת התערובת עם השקדים. שימו לב, התערובת מסמיכה. אני מוסיפה תמצית שקדים ומערבבת עוד דקה. אני שמה בקערה את השקדים ואת הקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני שמה בקערה את האגוזים, מוסיפה את הקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני יוצקת מהתערובת לכוסות.
זה הקינוח עם השקדים. וזה הקינוח עם האגוזים. לקינוח השקדים אני מפזרת מעל כפית שקדים עם הקינמון. לקינוח האגוזים אני מפזרת מעל כפית אגוזים עם הקינמון. מכניסה למקרר ל5 שעות או למשך כל הלילה. למחרת יותר טעים. הקינוח האמיתי הוא עם השקדים. אני רציתי לנסות עם אגוזים. שניהם מאוד טעימים. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.